אדם, במילים שלך, כן, תוסיף לי עוד עבודה. ואם יש משהו אחד שהמוח שלנו טוב בו, זה לזהות תבניות. וכשאני רואה משהו שחוזר על עצמו לאורך כל השטח, אז המוח שלי ישר מבין, אוקיי, זה CG. כשאתה עובד על קולנוע, אז שם באמת יושבים ומפרקים פריים ביי פריים את הכל. איך הוא אוהב תאורות? כן, אני מת על תאורות. אני רוצה להתחיל דווקא מהתגובות שקיבלנו על הסרטון הקודם, כי הרבה אנשים אמרו לי שהם הופתעו קצת מהכמות הערות שהיה להגיד על העבודות שלהם. אני אחבר את זה למה שמורן אמרה פעם שעברה, שהם מסתכלים על משהו ברמת הפרמים, ברמת הפיקסלים, נורא נורא קל למצוא את הטעויות האלה. אני לא רוצה שזה יעצור אף אחד מלהמשיך לשלוח עבודות. בפרומואים ופרסמות, ובכלל באופן כללי, כאילו בארץ יותר זה... דברים, הסשנים הם הרבה יותר קצרים, הם הרבה יותר, טוב, רואים את המוצר, רואים את הזה, יש איזה פאקים רציניים ברנדר, אלה הדברים שמדברים עליהם. וכשאתה עובד על קולנוע, אז שם באמת יושבים ומפרקים פריים ביי פריים את הכל. כשאנחנו יושבים בדייליז ובודקים שוטים, אנחנו לא בודקים אותם על מה שנקרא שיטבוקס, כאילו לא על טלוויזיה או על איזה מקרן קטנטן כזה. כשעבדתי ב-MPC, כאילו, היה לנו בית קולנוע בתוך החברה, לא, כאילו, אתה יודע, לא בית קולנוע מצועצה, אני מדבר איתך בית קולנוע, כאילו, קנה מידה של בית קולנוע, עם מקרן מאוד מאוד יקר, ואתה יושב שם בדייליז, ורואים את השוטים שלך, לא על מסך טלוויזיה קטן, אלא על מסך קולנוע, וכל טעות שאתה חושב שלא רואים, או כל טעות שאתה אומר, זה מינורי, זה בקטנה, זה לא רציני, תראה את הטעות הזאת על מסך קולנוע, ותראה איך, כאילו, איך אתה פתאום רואה כמה הטעות הזאת היא משמעותית. שם מגיעה בעצם הביקורת, שאתה תמיד צריך לצאת מנקודת הנחה, שיש מצב שהדבר הזה יוקרן על מסך ענק, כאילו, in your face. בדיוק. אוקיי, אז ברוכים הבאים לתוכנית מספר 2, ביקורות על עבודות VFX. אני רוצה לעשות לייק אנד סאבסקרייב, אבל מאז שאריאל עשה את זה פעם קודמת, אי אפשר להתעלות על זה פשוט. בקיצור, תעקבו אחרי הערוץ, תעקבו אחרי הערוץ פשוט, ותמשיכו לשלוח עבודות, בואו נתחיל. באווירת הפרקים החדשים של ריק ומורטי. כולם צופים בזה חוץ ממני? כן. It's a good show. אוקיי. את לא צופה בריק ומורטי? לא מתוך הזה עיקרון, סתם לא יצא לי. אני מקווה שאסף מאיר לא יצפה בתוכנית הזאת. סורי אסף, זה הכי קורא אסף. וואו, חתיכת השקעה. תמון השקעה, כן. אני אתחיל דווקא בכלל לא מ-VFX, אני אתחיל מעריכה. כאילו נגיד הסצנה הזאת קצת פחות מובנת, ספציפית השוט הזה. שהוא נכנס, הוא כאילו מסתכל וכזה נעצר, וזה לא ברור, זה האוטו שלו, זה לא האוטו שלו. כזה קצת מטעה אותי. אם הוא לוקח מפתחות זה שלו, כן? מן הסתם. אבל אם הוא נעצר ואז עומד ומסתכל על זה, זה כזה מרגיש לי מוזר. למה זה מסתכל כאילו אם הוא מתכוון לצורד? יכול להיות שהוא מופתע שהרכב שלו התחלף לחללית, למרות שזה באמת כזה הגיוני, אבל... יש בזה משהו, יש בזה, לא, מכל שאתה צודק, אתה יודע, זה משהו אישי, אבל שוב, זה לא טעות קריטית, שוב, כאמור, זה עבודה מקסימה, יש פה המון, כאילו, המון השקעה. החיבור בין הרצפה לחללית מרגיש לי טיפה מוזר. כאילו, יש מה שנקרא contact shadow, כאילו, אין לך contact בין הצמיגים לבין הרצפה עצמה. בוא נגיד, זה צל שנוצר כתוצאה מחיבור של שני משטחים מאוד מאוד קרובים אחד לשני. מה שבשפה המקצועית נקרא, כאילו, ambient occlusion. על הגלגלים בעיקר. כן, כן, בעיקר על הגלגלים, וגם בוא נגיד כך, הם מוארים מדי יחסית לכמות האור שיש באותו אזור. לא הרבה אור חודר לשם. יכול לחדור לשם אור כתוצאה מנגיד פתיחת דלתות של המוסך, אבל זה מגיע מהצד השני. אז יש מצב שהוא לקבל טיפ טיפ פערים,
אבל מקדימה, כאילו, מה מהיר את הצמיג הזה? The overall, הטקסטורה, החומר, נראה לי שזה פשוט החומר, לא מרגיש לי מציאותי. זאת אומרת, זה מרגיש כמו משהו שעשוי ממתכת, אבל זה מרגיש כמו כאילו טקסטורת מתכת נורא נורא בסיסית שאתה שם על אובייקט וזהו, מין סוג של PBR כזה מתכתי, קצת לכלוך וזהו, אבל זה לא עושה את העבודה כל כך, זאת אומרת, פה גם כאילו כל הספקולר שלו הוא נורא כאילו, אין שום הפרעה בספק כאילו, זה כאילו, it's very, very shiny. זה באמת עניין של טקסטור, כמו שאתה אומר, שהחומר המתכתי הוא חוזר על עצמו, אין לו שום ייחוד שמצביע על אופן השימוש שלו, או על האופן שהוא התלכלך במהלך השנים. יש פה הכל בעצם אותה טקסטורת לכלוך על כל האובייקט, בעוד שבחללית כזאת הלכלוך היה מצטבר במקומות מאוד ספציפיים, הזגוגית, כמו שאתה אומר, הספקולר על הדור, על הכיפה, היה מקבל שריטות, הפנסים היו מקבלים לכלוך במסביב באופן לא שוויוני, נגיד הייתה איזה פגיעה בצד של החללית, או כל מיני דברים כאלה שמצביעים באיזשהו אופן על מה החללית הזאת עברה לאורך השנים. Mm-hmm. אז כרגע יש לכלוך על החללית, אבל הוא פשוט כרגע מפוזר באופן מאוד אחיד. ואם יש משהו אחד שהמוח שלנו טוב בו, זה לזהות תבניות. וכשאני רואה משהו שחוזר על עצמו לאורך כל השטח, אז המוח שלי ישר מבין, אוקיי, זה CG, זה מלאכותי. יש מושג שמשתמשים פה אצלנו שנקרא wear and tear. שבגדול לכל חומר יש סיפור, לכל אלמנט יש סיפור. זאת אומרת, אתה יודע, השאלה הכי טובה שאנחנו יכולים לשאול כשאנחנו עובדים על אובייקט תת-ממדי, איזה דרך הוא עבר כדי להגיע לאיפה שהוא נמצא בפריים כרגע? מה הסיפור שלו, איך הוא נוצר? לצורך העניין, הדוד הזה בנה את החללית הזאת, סבבה. איפה התהליך? איך אנחנו יכולים לגרום להרגשה שהיה שם תהליך כשהוא עבד על החללית הזאת? יש שם, כמו שמורן אמרה, נגיד שריטות, או שמשטחים הם לא מושלמים, כי זה בסופו של דבר הוא בנה אותה במוסך, או לא התפיס אותה במדפסת תלת, נגיד. מבחינת חומריות, נגיד, של החללית, כי אני חושב שהקנה מידה שם אולי טיפ-טיפה גדול מדי מבחינת החומרים. זה קצת מרגיש כמו חומר, נגיד חומר של המתכת, מרגיש מוגדל, אבל לא מרגיש גדול. שוב, ומורן, כאילו, את מתעסקת יותר עם חומרים, אבל זה טריק די ידוע שאנחנו עושים בסרטי אנימציה, שאם אתה רוצה לגרום לדמות לראות שייכת לעולם קסום, לעולם של גמדים, לעולם של פיות או משהו כזה, פשוט תגדיל את הטקסטורה. נגיד, את הבדים בדרך כלל, כשאנחנו נגיד, יש דמות, איזה גמד או משהו כזה, אז אנחנו לא נשים לו לחולצה או למכנס את הוויב, את הבד בגודל אמיתי, אנחנו רק נגדיל קצת את הסיבים, כאילו שזה יראה שהגמד הזה הכין את הבגד מבד אחר, וזה נראה גדול מדי בשבילו, אז תורם להרגשה הזאת. זה מגניב. פה מה שאתה אומר זה כאילו בדיוק עובד לרעתו, למשל. זה עבודה מצוינת, כן? כאילו אני רוצה, כאילו אנחנו סוג של כאילו מדברים עליה הרבה, כי יש פה המון על מה לדבר, אבל זה בשום פנים ואופן לא אומר שהעבודה היא לא טובה, עבודה היא מעולה. זה המון עבודה וזה המון השקעה. אחת העבודות המושקעות שראיתי אחת העבודות היותר מה שאני ראיתי, בהחלט. אז כאילו, אז כל מה שאנחנו אומרים, קחו את זה בתור אינפורמציה, אבל שוב, כאילו, זה לא מוריד מהערך של העבודה. לגמרי. וכאמור, with that being said, עוד שני דברים שרציתי להוסיף, זה התאורות. זאת אומרת, אם התאורה היא הולכת לשם. איך הוא אוהב תאורות? כן, אני מת על תאורות. אם התאורה מהירה את האזור הזה, אבל ההשתקפות שלנו לא משתנה, כשהוא מדליק את הפנסים, זה נגיד משהו שקצת מוזר, כי ברגע שיש לך, שהאור משתנה ומשתקף מהקיר שנמצא מאחורי המצלמה, זה אמור להשפיע על האזור הזה. על הבפנים. גם על הבחוץ, יש לך מה שנקרא באונסים. נכון. באונסים של תאורה. וברגע שאתה מאיר על משהו, אתה מתחיל לקבל באונס. זה אמור להשפיע על החללית ברגע שהוא מדליק את האורות האלה. זה אחד. שתיים, מבחינת באונסים, גם הדברים האלה, זה גם מקורות אור. זה אומר שנגיד באזורים האלה של הרצפה, הייתה צריכה להתקבל סוג של זליגת אור כתומה כזאת מהדברים האלה. וגם מהתקרה,
כי הדבר הזה גם מקרין למעלה. אז זה נגיד משהו שעשיתי זה באיזשהו סרט, שאני אשכרה, הייתה סריקה שכאילו הייתה, היה HDRI של האזור שבו האקשן היה קורה, ואני מידלתי איזשהו, כאילו, איזושהי סצנה, ואני הקרנתי את ה-HDRI על הסצנה, והשתמשתי ב-HDRI שהוטלף כדי להעיר את הסצנה הזאת. ובדרך, בצורה כזאת, נגיד, לצורך העניין, דמות התלת שעוברת דרך הסצנה הזאת, מקבלת תיאורות בצורה נכונה בהתאם לפרספקטיבה אמיתית. אתה, כאילו, במקום להציב, נגיד, פנסים, כדי להתאים את זה איכשהו ל-HDRI, אתה בונה HDRI בתלת, מקרין טקסטורת HDRI, ואתה בעצם משתמש בתיאורת HDRI תלת-מימדית. מוסך הזה התחיל חשוך, נורא, ואז הוא נפתח. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על מה שהמצלמה קולטת מבחוץ, אנחנו קולטים ש... בגלל שאנחנו נמצאים במקום חשוך ואנחנו פותחים דלת למקום מאוד מאוד מואר, אז כל הדברים שקורים פה הם נורא נורא, הם overblown, כי המצלמה עוד לא עשתה balancing מחדש. אז בתור התחלה הייתי מצפה לקצת light wrapping מהאזור הזה, כי יש לך אור. עכשיו, יתרה מכך, העניין הזה של האור, זה נראה לי נורא נורא מוזר, הפנסים האלה, הם הדבר הכי בוהק בסצנה, כשיש לך אור שמש בחוץ. הפנסים האלה אמורים להיות בערך כאילו, כמו מה שקורה באזורים של בחוץ. נהוג פשוט להסתכל על הנקודות הכי בוהק. הנה, אם רואים פה, זה יום שמש, זאת אומרת. הכל פה is very very blown out, אז נורא נורא מוזר לי שהפנסים האלה הם הדבר הכי חזק בסצנה. צריך להיות... אני הייתי לוקח אותם יותר לכיוון של מה שקורה בחוץ. אני די בטוח שאם הייתי כאילו מודד את הערכים של זה, זה הייתי מקבל 5 במעלה, או 10, בלבנים, מאשר במקום מה שקורה בחוץ, נראה לי הוא באזור ה-1-2 יותר. קצת אקטינג, לא כל כך הבנתי למה הוא מסובב את הראש, ואז אני חושב את הקאט. אני הייתי משאיר את הקאט פה. לפני שהוא מסובב את התנועה, כי זה מוזר שזה נחתך באמצע. זה יום שמש, למה הוא מדליק פנסים? אולי זה חורף, אתה לא יודע, הוא מחויב על פי חוק. זה החוק. בסדר, בסדר. לא, צודק, זה החוק. זה כל כך חמוד. חמוד מאוד. כן, זה ממש חמוד. זה ממש מוצאים. כן, אני מת לדעת אגב, איך הוא עשה, שנייה, אם אני... מעניין אותי. זאת אומרת, הוא פה, הוא... אשכרה מסתובב בתוך החללית, ואני ממש מעניין אותי לדעת איך הוא עשה את זה. הבעיה העיקרית שלי איתו באזור הזה זה שהוא לא מרגיש כאילו הוא בחוץ, מרגיש כאילו הוא בפנים. אם מסתכלים כאילו על כמות התאורה שיש על כל שאר הדברים פה, זה לא מרגיש כאילו יותר מדי בחוץ. גם הכיסאות הם, אני חושב שזה כמעט אותו עוצמה כמו שהוא היה בפנים. כן, די, זאת אומרת, יש לך כאילו, שוב, יש לך את המקור אור, אני כמעט בטוח שהסצנה הזאת, הוא העיר אותה עם HDRI. פה, הנה, הפנסים בוהקים ממש ביחד למה שקורה כאילו בחוץ, אין פה שום דבר תחת איזשהו ספקולר, יש פה אולי טיפה על האוטו באזור הזה, אבל גם את זה לא רואים יותר מדי. הייתה לעשות איזושהי התאמה של הדארקס והברייטס בסצנה הזאת. ומה גם שהצל פה, אני רואה שהוא כן ניסה לכוון לאותה צבעוניות של הצל, אבל זה מרגיש לי כאילו הצל נורא נורא קשה במרכז, אבל הופך להיות בהיר יותר בקצוות, וזה מרגיש לי נורא נורא מוזר. כי זה לא שהחללית נהיית שקופה יותר בקצוות שלה. לא, הצל אמור להיות אחיד. תסתכל על האוטו. האוטו נמצא בערך באותו הגובה, כמו החללית. בדיוק. וזה הצל שמתקבל מהאוטו. אני מרגיש כאילו הוא התעייף מהטקסטורה, ופשוט החליט בחלק התחתון של החללית פחות לטקסטר ולהשקיע. לא, זה underdone. Fair enough. כן. וגם התאורה שם היא מרגישה מאוד מאוד לא נכונה, זאת אומרת, זהו, התרומת מהקרקע, אני הייתי מצפה לראות באונס מהקרקע על הדבר הזה. לייט באונס. השן מרגיש לי קצת פרטיקלי מדי, אבל יש איזשהו עניין עם מסכה, זאת אומרת, אם אנחנו, עם המסכות של השן, כי אם אנחנו מסתכלים על מה שקורה פה, אז פה הוא כבר way out in the distance, זאת אומרת, הוא כבר עבר את העמוד חשמל הזה, עמוד חשמל פה למשל,
אבל אם אנחנו מסתכלים, השן עובר מעל העמוד חשמל, וזה לא אמור להיות, הוא אמור להיות הרבה מאחוריו. זאת אומרת, כאילו זה, it makes sense שהוא חוזר, שהכל השן יהיה מעל, זה סבבה. אבל בנקודה הזאת, הוא פשוט שכח לשים מסכה שם. משהו אחד על העשן שהזכרת, פה בפריים האחרונים, כאילו מאבד מהטרקינג שלו? העשן, עוד איזשהו עניין איתו, הוא נורא, הוא מואר בצורה אחידה מכל הצדדים שלו, ועשן מטבעו הוא לא כזה, זאת אומרת, ביום שמש כזה, הייתי מצפה שהחלק התחתון של העשן יהיה קצת יותר כהה מהחלק העליון של העשן. זה כאילו העשן חי בעולם שאין בו, שיש בו תאורה אחידה מכל הכיוונים. ועוד ניואנס קטן לגבי העשן, העשן זה בגדול חלקיקים שמסתירים את האור, ובגלל שמסתירים את האור, הם גם מבטלים את כמות האינפורמציה שהעיניים שלנו מקבלות. זה אומר שהרבה פעמים, good practice, כשאתה עושה עשן או כשאתה עושה איזשהו ערפל, להשתמש בעשן הזה בתור מסק לאיזשהו בלר. כי מה שהעשן מסתיר, אין לך, אתה כבר לא, אתה לא רואה את האינפורמציה בצורה חדה מאחורי העשן, אתה רואה את הטיפ-טיפה בלרי. זה מטריק כזה שמאוד מאוד עוזר. ודרך אגב, עשן מטיל צל. זה גם, כן. שפה לא רואים את זה. קצת רואים את זה, נראה לי, לא? לא, not really. זאת אומרת, אם אתה מסתכל, הנה, רואים את הצל של החללית, אחלה, אבל... לא, אתה צודק, עשן מטיל צל. אם אנחנו נחזור שנייה לעניין הטקסטורות, קודם כל זה נורא נורא יפה שהוא שם סוג של heat haze כזה מאחורה שקצת מעוות מעוות את הרקע, זה נורא נורא נחמד, זה פרטים קטנים. המון פעמים מה שעושים בסטינג, כשיש דבר כזה, לוקחים משהו שנראה כמו החומר הזה, נגיד סתם, כשעושים, מנסים לשחזר תלבושת של סופר הירו או משהו כזה, במחשב, אז לוקחים המון רפרנסים של התלבושת הזאת on set, כדי לראות איך הדבר הזה מגיב לאור מכל מיני זוויות. אז אותו דבר לגבי החומר הזה, זאת אומרת, אם היית מוצא איזשהו משהו שנראה דומה לחומר הזה ומחכה אותו ומצלם אותו בסט, אז היית יכול להגיע לתוצאות שנראות הרבה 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 יותר טוב לפי דעתי. אבל העבודה הזאת היא נהדרת, שלא יהיו טעויות. ההערות האלה הן לא כדי להוריד ממנה, אלא כדי להפוך אותה ליותר טובה אחר כך. לגמרי, ממש טובות. אני מאוד אהבתי גם את האפטר ברנר, כאילו הוא אשכר משתמש במבער שם במנוע, והמבער נראה ממש טוב. נכון, נכון, לגמרי. אני הייתי שמח אם הוא היה חוזר, ואז דגל ישראל היה מקבל קצת מהאוויר שלו, והיה אף צידה. כן, יכול להיות. כמו שזה דברים שאין סיכוי לעשות אותם. It's a windy day, כאילו. גם ככה עם זה. אדם, במילים שלך, כן, כן, תוסיף לי עוד עבודה. זה נהדר. זה נהדר. שלא יהיו טעויות פה. יש המון חן בעבודה הזאת. המון. כן, כן, כן. לגמרי. שוב, אני חושב שאם הוא ייקח את העבודה הזאת מכאן, ויישם לפחות חלק מהדברים שאנחנו אמרנו, אז זה כבר יראה הרבה הרבה יותר טוב.